שח המרואיין אלימלך גלילי. אלימלך, אתה מגיע אתה נמצא במחנה ולטלאגר, על יד וולדורף, ועכשיו אתה נפגש עם, אתה חולה במחלה, ואתה מתקן כלים, או שלחו אותך לתקן כלים, ואחד מאנשי אס שואל מה הוא עושה כאן. אני יושב בסככה, ושם מטפל בכלים שנשברים, שאנשים עובדים בבית חרושת. היה לי דיסנטריה, כן, טיפוס, פאוק טיפוס, עם דם. החברים הוציאו אותי החוצה כל בוקר והחזירו לי. ומה שאכלתי, אכלתי פחם מעץ. תרופות לא היה לנו. ופחם מעץ אומרים שזה סופג את השלשול. אני שם עומד בסככה, יושב בסככה, בקושי אני יכול לעמוד, ועושה כאילו שאני עובד קשה, מתקן פה, עושה פה קצת, מנקה את הכלים. פתאום בא האחראי על המקום, על הבנייה, שם, על באופלץ, כמו שאומרים. הוא אומר, was machst du da? מה אתה עושה פה? בדיאלקט מנהיימה, כמו שדיברו בעיר שלי שאני בא, ממנהיים. זה דיאלקט דרומי של בייר, של באדן. מה אתה עושה פה בגרמנית? was machst du da? Das heißt, was machst du hier? ואני עונה לו, מה שאני עושה. von wo bist du? מאיפה אתה? אני אומר לו, ממונם, לא מנהיים, מונם. Du bist von Monnem? Ich bin auch von Monnem. כך הוא אמר. הוא ישר, שמר עליי, טיפל בי, קרא את הקאפו, דאגו לי שאני אקבל תרופות נגד השלשול, והייתי היהודי שלו. כמו שהגרמנים אומרים, אתה מרביץ ליהודי שלי, אני מרביץ ליהודי שלך. לכל גרמני יש יהודי שהוא טוב שלו. לכל גרמני, בלי יוצא, אם תדבר עם גרמני, הוא יספר לה, היה לי חבר, או היה לי משפחה, או היה לי זה וזה. לכל יהודי, לגוי יש יהודי. כמו שהגבירים היה להם את רוטשילד שנתן להם את הכסף, זה היהודי שלו היה. אז ככה, אבל השטורמפירר, אוברשטורמפירר, שטורמפירר, האוזנר, שמו, הוא הציל אותי מהמוות. הוא ממש הציל אותי. קיבלתי תרופות, קיבלתי מנוחה, שמעתי שמה, ויום אחד הוא בא, הוא אומר, אני הולך במחנה חדש, אתה רוצה לבוא איתי? בגרמנית. הוא אומר לי, אמרתי, כן. לא? כן. בנו מחנה, שוב פעם, 5 קילומטר הלאה, במיטרגס. לא בוולטלג, הוולטלג היה על יד מילדורף. מיטרגס גם כן על יד מילדורף, אבל זה כבר עניין של 7, 8, 10 קילומטר. שוב פעם, מיטרגס היה על העין, על יד יער, שם הקימו צריפים, כמו שסיפרתי קודם, אבל יותר קטן. עושים חפירה, מטר עומק, שמים קרשים עם קירות של מזונית, צד אחת רק, שמים גג של מזונית, 4-5 מילימטר מזונית, לא דיקט, מזונית, אתה יודע מזונית, זה החומר הסינתטי הזה, וזה היה, וכניסה למטה עם מדרגות כאלה, בתוך האדמה, ופריצ'ות, ושם ישנו. זה היה החיים שלנו. וזה היה כבר, זה היה על יד חברת חשמל, שם היה תחנת כוח, והיה כבר קטנצ'יק. ואני הייתי משרת של האס-אס הזה. אני הייתי משרת שלו. היה שם מטבח, המטבח היה יהודי, מבוגר, הונגרי, ג'ני באצ'י, אונקל דוד באצ'י, והיה לו ילד בן 14. איך הג'ני באצ'י, מאיפה יש לו את הזהב או את הפרוטקציה, להיות שם האחראי על האוכל, ועוד בן 14. אני עוד לא ראיתי בחיים שלי, לא באושיץ, לא בבירגנאו, לא בסקסנאו, שילד בן 14 עובר את המלחמה. הוא עבד איתו, עם היניבאצ'י הזה. ואני הייתי הולך ליניבאצ'י, הייתי לוקח סנדוויצ'ים, נקניק, מה שהוא רוצה, מה שההאוזנר הזה רצה, הייתי מביא לו. מה מתברר? להאוזנר הזה היה מחלת סרטן בגרון. אתה יודע? הנה, קלטקוף. מה שפה, הבלוט הזאת, מה זה?
כן? היה לו סרטן. הוא קיבל סרטן, והוא היה בשלב כזה שלא היה יכול לאכול הרבה, וגם לא לדבר הרבה. זה היה תקופה מסוימת שעבדתי איתו והייתי אצלו. ואני הייתי בא לצריף שלו, זה היה מחוץ למחנה, והייתי מביא לו אוכל, והייתי עוזר לו, הייתי מנקה לו את המגפיים. הייתי הקלפקטה בגרמנית, בסלנג של המחנה, אני הייתי הקלפקטה, המשרת שלו. אבל הייתי במחנה. זה נתן לי אפשרות לתת לכל החברים שלי אוכל ואוכל ואוכל ושתייה, והכל. ביחס של ה-SS וכולם, כל השומרים, היה זהב כלפי. אני הייתי המקס, הקלפקטה של האוזנר. האוזנר, כן. היה בן עירי. וגם היה, על ידינו היה חווה. חווה, במרחק של כמה מאות מטר, 300 מטר. והייתי הולך עם SS, לשם להביא ביצים וחלב ל-SS הזה. והחקלאי היה אחד נכה, היה לו רגל אחת קצרה, הוא לא הלך מלחמה, קראו לו פוגלמיה. והיו לו גם משרתים, הייתה שם רוסייה אחת, קראו לה מריה. היה לי יחס, התחלתי, היה לי חיים טובים באופן יחסי. הייתי לוקח ביצים וחמה, והייתי מתחלף, והם היו משלמים מהעשר, לא היו משלמים, לא יודע. אבל אחרי הלאגפיר הזה, הוא כבר לאכול לא אכל. אני אכלתי. רודי אכל, נתן אכל, כל החברים שלי אכלו. כן, אתם עברתם כקבוצה ממקום למקום? לא. כי אתם עוד הייתם במחנה, מחוץ למחנה. מחוץ מילדוף, מחוץ ונטלגה. מחנה קטנצ'יק, ואנחנו עבדנו בחוץ. עבדנו גם כן בפילות, ביער, בבנייה, ובכל מיני דברים. אני כבר לא עבדתי, אני הייתי כבר פרזיט. הייתי קלפקטה, הייתי גדול. כן? והחברים שלי אכלו את האוכל של ה-SS הזה. וכל יום הייתי הולך להביא לו חלב, החקלאי היה נותן לי. ולא פעם אחת היה אומר לי, אם תוכל לברוח, אם פעם תברח, תראה, פה זה הרפת, איפה שאתה לוקח חלב, מעל הרפת זה מין קשת כזאת, ועל הרפת היה רצפה, ועל הרצפה הזאת מן עץ היה המתבן שלו, חצי, הוא אומר, תזכור, אם אי פעם תברח, תבוא אליי. עבדנו שמה, ואנחנו כבר שמענו מרחוק את התותחים של האמריקאים. זה לא רחוק מקלאגנפורט, מכל המקומות האלה. זה הרי מרחק של ממינשן, 150 קילומטר ממינשן, אבל זה כיוון שוויצריה, איטליה, הביין הזה. זה היה בביין. כן. והיו לנו כבר, גם היו לנו לא רק יהודים, היו גם שם אסירים של פולקסטויטש, נניח, אלה שתפסו אותם, לא עבדו יפה, פולונים או יוגוסלבים או איטלקים. הם גם היו במחנה שלנו, לא הרבה, אבל היו. יום אחד, נוסף אני רוצה לספר, גם הייתי נוסע עם העגלה, עם ה-SS, ובאצ'י הזה היה לוקח אותי, היינו הולכים ברגל את 12 כמה קילומטר למילדוב. שם היינו לוקחים פרוביאנט, כל האוכל, מה שצריך, נקניק ומה של בישול, היינו לוקחים. היה לי טוב, הכרתי את הדרך. אני יודע שעם הדרך הלכנו, עברנו גשר מעל האין, ושם היה בית חרושת גדול אחות של תחמושת. ככה הכרתי את הסביבה, ככה. היה טוב מאוד. ובמילדוב, מחסן גדול מאוד שהיה המחסן של כל הסביבה, לקחנו פרוביאנט. ככה חיינו בשלווה טוב, לא מתו כבר, לא הרביצו לנו כבר, היה טוב, באופן יחסי. האווירונים באו והפציצו את הערים, את הכפרים. באו האווירונים עם שני זנבות. זה היה טיפליגה, טיפשטופים. והם ירדו, עם המכונות ירייה היו מורידים כלב, פרה, גוי, לא חשוב מי, היו מורידים מהכביש. וככה, יום אחד היה שוב פעם עלם, הם הפציצו, ואנחנו הרי היינו במחנה שלנו, זה היה ממש על יד יער. כל ה-SS הם ברחו מהיער הזה, ברחו בתוך היער, ואנחנו שכבנו על התקרות, על הגג, ועשינו ככה לאמריקאים. יום אחד הם אמרו לנו לעצור, באפל, לא היינו הרבה, היינו שם איזה 100 ומשהו איש, כל המחנה הזה.
אז סיפרו לנו, בוא, אל תוותרו, אתם הולכים עכשיו למילדוף, וממילדוף שולחים אתכם לשוויצריה בטרנספורט, ומחליפים אתכם עם שבויים גרמנים. בוא במייסס. אני ראיתי, הלכנו באמת לכיוון מילדוף, הלכנו. לי היה שני חברים, היה לי בחור אחד נתן, הוא היה מבריסל, והיה לי אחד מסקסנהאוזן, רודי פאנס. רודי היה איתי בסקסנהאוזן, הוא היה איתי גם במחנה. אנחנו הכנו כבר אוכל, קצת שפק, כמה דברים, הכנו ובגדים, ששם לא היו לנו בגדים עם פסים, שם היו בגדים ציביליים, אבל מה עשו? עשו לנו פסים. ומה עשו לנו עוד? עשו לנו פס פה, באמצע, שערות, גידלו לנו שערות, זה אני גם צריך לספר, עשו לנו פס גילוח פה, וימין ושמאל שערות, אחר כך כל חודש ומשהו, לקחו לנו את השערות, זה היה בתור חומר איזולציה, אומרים של צוללות או משהו, לא יודע, השתמשו בשערות שלנו בתור חומר בידוד. ואני השתדלתי מה שפחות לגלח פה, וזה. והכנו בגדים, באיזה בור, באיזה חור, עשינו רודי, נתן ואני, שאנחנו עשינו תוכנית לברוח. החקלאי אמר לי יכול לברוח. עשינו חשבון, איפה להיכנס וזה, פתאום טרנספורט. מעמידים טרנספורט רק היהודים, את הנוצרים שוב פעם השאירו, ואומרים לנו, אנחנו הולכים. בקיצור, הלכנו. היה שם אס אחת, שהיה לו במלחמת ברוסיה, היה לו יד אחת ימנית, הייתה משותקת פה, קיבל כדור משהו. והוא היה לו לא רובה, אלא איזה אקדח אוטומטי, כמו העוזים שלנו הקטנים, משהו דומה לזה. אני אף פעם לא ראיתי. הוא הלך עם זה, עם כת עץ, הוא הלך עם זה על ידינו. אמרתי לרודי, הלכנו בשורה נתן, רודי ואני, הלכנו בשורה רודי. אנחנו צריכים להתקדם ככה שנהיה על יד, היה לו שם, פרנס, לא יודע, דווקא היה תמיד חבר נחמד. פרנס, אנחנו הולכים על יד פרנס, נגיע ביער, אני אומר, 1, 2, 3, שיאלה, ביער. ככה זה עשינו. הגענו ליער, כמו שאני מכיר, אמרתי, רודי, 1, 2, 3, רצנו ליער. כל אחד תופס, אבל על יד הזה. אני בורח ליער. למה בחרתם לעשות את זה על יד הקצין הזה? או על יד לא קצין. שהוא לא היה לראות טוב. היה לו יד ימינית לא טובה. כמה הוא יכול לראות עם אקדח יריות כזה קטנצ'יק. לא עם הרובה הגדול הגרמני או עם המכונת ירייה. הוא לא יכול להיות, זה היה מקום טוב. אספנו אותו, רצנו ביער. זה נכון מה שאמרתי. אני רצתי, והגעתי עד הקיר של הבית ראשת, של התחמושת. אני. אחר כך מתברר לי. רודי רץ, שם עליו עלים, שם עליו עלים, והם באו, ובמקרה דרכו עליו. חיפשו אותו, דרכו עליו. אותי לא תפסו, אני רצתי, היה לי כוח. אכלתי, הייתי צעיר, כן? רצתי, נתן תפסו ישר, אבל לא עשו להם שום דבר. למה לא עשו להם שום דבר? גם לרודי לא עשו להם דבר. אני שמעתי שהוא היום באוסטרליה, לא יודע אם הוא חי, אין לי קשר. רודי פאנס, אני לא יודע, אני קצת עצלן, עסוק עם העבודה, עסוק עם החיים שלי, אין לי כבר. לא מחפש את רודי פאנס, לא מחפש את נתן שהיה בבלגיה, בבריסל, ילד חמוד נורא, כן? לא מחפש. בקיצור, הלכתי בלילה הזאת, הלכתי מסביב, ידעתי אם אני אלך מסביב הזה, אני מגיע לכביש הראשי בחזרה. הגעתי לכביש, אבל מה היה? הגשר היה תפוס בשומרים. אז הגשר שאנחנו תמיד עברנו, לא יכולתי לבוא. שהדרך תמיד הייתה מצד שמאל של העין. אבל ידעתי והחווה ראיתי ממול, ראיתי את החווה, את האור. ראיתי את המחנה, החקלאי היה כמה מאות מטר מחנה. הייתי צריך ללכת, תתאר לך. באותו יום הלכתי בערך 35 קילומטר. הלכתי 7 קילומטר עד הגשר הבא, לא היה תפוס. עברתי את הגשר, חזרתי 7 קילומטר, נכנסתי לתוך הרפת, עליתי על המתבן, ואני שוכב למעלה, מתחת, על הרצפה, מתחת לחצייה. לא חצייה חבילות, חצייה. שוכב שם. לא, אני יושב בתוך הקשת הזה, מתחת, זה היה כניסה, אני יושב בתוך הקשת, לא למעלה, חס וחלילה. אני יושב בתוך הקשת, הרי הקשת היה ככה, ועל זה עשו קרשים וזה, אני יושב מתחת לרצפה בתוך הקשת. ככה אני יושב, והדלת ללמטה הייתה פתוחה.
ואני שומע, אסס בא לרוסיה הזאת ומספר למקט הזאת, לרוסיה, שהיא דיברה גרמנית, שכולם הלכו כנראה לעשות איתה מה שהם עושים. גם אני הייתי רוצה, אבל לא הלכתי. והייתה יפה, הייתה יפה. ואני שומע איך שהוא מספר, כן, תפסנו את רודי, תפסנו את נתן, וגם את מקס. והיא בוכה. היא לא ידעה היא לא ידעה. ופוגלמאייר הזה, היה לה רגל אחת קצרה ואחת ארוכה. בערב אני שומע, טיק, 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 טיק. פוגלמאייר בא, ואני אומר לו, פוגלמאייר, פש, פש, קורא לו. אני פה. היה מביא לי אוכל, כל לילה היה מביא לי אוכל, אף אחד לא ידע. חוץ מפוגלמאייר ואתה. אני הייתי. פוגלמאייר, הוא מתפרע אחרי שהשתחררתי, ראש העיר, לא ראש העיר, הראש של הכפר ידע. הוא ידע. הוא לא היה כל כך, זה לא היה כל כך מציאה גדולה בשבילי, הוא רצה להציל את האור שלו. אבל הוא היה בסדר, אין לי טענות. מה זה? נתן לי ביצים, נתן לי חמאה, נתן לי לאכול, נתן לי לחם, כן. מה לספר לך? אני שכבתי שם 8 ימים, ולאכול לא יכולתי לאכול, רק שלשלתי. לכלכתי את הכל, אבל לא חשוב. שכתי, ותמיד שמעתי שמעליי מדברים מקס, כאילו, מעליי. אמרתי לפוגלמאייר, אבל מדברים, שום דבר, alles בסדר. אבל השבוע, 8 ימים, כמה שבוע, הוא בא, הוא אומר, תצא. לא יכולתי לעמוד. מביא אותי לחלון, ועוד 3, הוא לקח עוד 3 עובדי זרים, הם היו מעליי, אבל הם לא דיברו מקס, הם רק תמיד דיברו ביניהם, ואני תמיד שמעתי שאתם מדברים עליי. הוא מביא אותי לחלון, ואני רואה, הצבא האמריקאי נכנס למחנה, עם טנקים, ואני שומע, hands up, מה שהיה שם את ה-SS וכל אלה תפסו. אני חופשי, לא יכולתי לענות, לא יכולתי שום דבר. אחר כך הייתי כבר חופשי, יצאתי, קיבלתי בגדים, עזרו לי, כולם עזרו לי שם. קודם כל אני הלכתי על הדשא, על ההיידה, לא מה, איך זה אומרים, על המרעה, על הירק, שכבתי על הדשא, הסתכלתי, בציפורים, בעצם, לא היה אכפת לי שום דבר, רק לחיות, אתה יודע מה זה נקרא לחיות? האמריקאים כבר פה, ו-SS כבר לא פה, והלכתי, נתנו לי אופניים, הסתובבתי קצת, פגשתי את הלאג אלסה שלנו, אלפונס, יהודי, צרפתי, מותק, שהיה איתי, היה אחראי על המחנה שלנו, אלפונס, והם הלכו וחיפשו SS, מצאו SS. ה-SS יש להם פה את הסוג דם שלהם מתחת ליד שיש להם את זה. הם מצאו SS, אתה שומע? הייתי שם 2 שבועות, לקחתי אופניים, התגעגעתי הביתה. אז אחרי 2 שבועות התחזקתי, אמרתי שלום, קיבלתי את האופניים, נתנו לי חבילות, לקחתי את האופניים ונסעתי כל יום לכל כפר, לכיוון פרנקפורט. מנהיים לא הלכתי, למה? ידעתי שמנהיים, ההורים, שרתי לספר, בשנת 40 לקחו כל היהודים הדרום גרמנים והעבירו אותם מעל הגבול לוויצ'י החופשית. זה היה קאמפ דיגוויס, לצרפת. כל דרום גרמניה, כל ההורים שלי, זאת אומרת, אבא המאומץ שלי כאילו, אחותי ואימא שלי היו בקאמפ דיגוויס. אחותי הוציאו אותה החוצה והכניסו אותה בתוך מנצה. היא הייתה בת... רות הייתה במנצה. אמא שלי הייתה בתור משרתת באיזה חקלאי שגם היה לו פונדק. אבא שלי עבד על הכביש, עבד על הכביש. אבא תפסו, שלחו אותו לאושוויץ. אמא ואחותי עברו את המלחמה ולא ידעתי. למנהיים לא הלכתי, אבל הלכתי לא. הלכתי כל יום, נסעתי עם זה 30 קילומטר, כמה שאני יכולתי, עם האופניים אפילו 40-50 קילומטר, אחרי זה שום דבר, הייתי רגיל כבר. וכשהגעתי לאיזה כפר או משהו, הלכתי לראש העיר, ביקשתי אוכל, דרשתי, לא היה מה לבקש. אני נסעתי
במיוחד עם הבגדים של המחנה ריכוז שלי. ונסעתי, והגעתי, קיבלתי חדר, נחתי יום אחד, וככה נסעתי. יום אחד אני עובר דרך עיירה גדולה, במבק. אני עובר, עובר על יד הכביש, שומע תפילה בעברית. מסתכל דרך חלון, חיילים אמריקאים עשו את התפילה של פסח. פסח, השתחררתי. והגעתי לבמברג, נכנס בפנים, מראה להם את המספר שלי, סבר להם את הסיפור, הייתי מלח. לקחו גוי, נתנו לו בנזין, היה לו אוטו קטן שנתנו לו בנזין, ציוו אחרי כמה ימים, ציוו עליו להביא אותי לפרנקפורט, שילמו לו עם בנזין, איימו עליו את האופניים על האוטו, הביא אותי לפרנקפורט. הגעתי לפרנקפורט, שוב פעם, אוטו קונץ, הלכתי למקום רשמי, לראש העיר, קיבלתי חדר, קיבלתי אוכל, קיבלתי תלושים, קיבלתי תעודת זהות. מה שקרה לי מתעודת זהות. אני הולך לעשות תעודת זהות בגרמנית, שואלים איפה נולדת? דויסבורג, נכון? דויסבורג, נכון. פתאום, אמרתי, מה פתאום דויסבורג? מה אני רוצה מהדרקים האלה הגרמניים? נמאס לי, אני לא רוצה להיות גרמני. אמרתי, לא, תמחוק, תשטוף לודג'. איפה אמא שלי? הוא מחק, כתב לודג' פולוניה, לא דויסבורג, גרמניה. ככה חייתי בפרנקפורט, עבדתי בהדקווטר אצל האמריקאים, חייתי שם עם טרפנטר, שם נפלתי בפח, שהוא שאל אותי באנגלית, Can you typewrite? לא ידעתי, לא לימדו אותי בית ספר מה זה typewrite, לכתוב מכונת כתיבה, לא ידעתי, אז לא יכולתי להיות פקיד, אבל מתרגם, כלפי הגרמנים יכולתי להיות שאני ידעתי טוב אנגלית. וברלה ואני גרנו בחוץ בפרנקפורט, גרנו כמה שעות. אתם הלכתם יחד או שנפגשתם? נפגשנו בפרנקפורט. בפרנקפורט נפגשתי, אם לא הרבה. בחלק גדול הלכו לפריז, היה פילו, הלך לפריז, היו חברים שלי, מופס הלך לפריז, הרבה הלכו לפריז, הלכו לאנגליה. יום אחד אני שומע שיש, זה היה במילאנו, זה אחר כך, בקיצור. יום אחד אנחנו הולכים על הרחוב, רואים 3 חיילים, כחול לבן, מגן דוד. אני מוכרח לספר משהו שאני לא הרבה מספר. אני נדרתי נדר במחנה ריכוז, שאם אני פעם משתחרר, אני יהודי לא רוצה להיות, מספיק. נדרתי נדר. אבל אני אספר לך, אני רואה פה 3 חיילים עם מגן דוד כחול לבן. אני שואל להם, מאיפה אתם? אנחנו באיטליה, בטרוויזה, אנחנו בריגדה, מספרים לנו, אחרי יומיים, ברל ואני על הרכבת, בתלבושת צבאי, לא משלמים, אנחנו אמריקאים כאילו, כן? כמו אמריקאים, אני עבדתי גם ברל, לאן נוסעים? הם סיפרו לנו בטרוויזיו, יש מחנה. איפה? טרוויזיו. טרוויזיו באיטליה. באיטליה. ובמילאנו, אוניה ויה צ'ינקווה 5, זאת אומרת, ויה אוניה 5, יש החלוץ. תשמע רובן, אנחנו על הרכבת, אוכל היה לנו מספיק, ואיפה שעצרנו בכל הרכבת, שוב פעם עשינו את הקונט שלנו, מגיע לנו הכל, בא לבקש כרטיסים, כמעט זרקנו את הקונדוקטור, כמעט זרקנו את הרכבת. אמרתי לה, אושוויץ כן שלחת אותי בלי כרטיס, עכשיו אני לא יכול לנסוע. ככה, אבל אנחנו דיברנו בינינו גרמנית, דיברנו גרמנית. מגיעים לגבול, איטלקים, אנגלים ואמריקאים. ואנחנו תפסנו בפרנקפורט, בתחנת רכבת שהחזירה שבויים איטלקים, החזירה לאיטליה. נכנסנו שם, ישבנו יפה, אף אחד לא הפריע לה, דיברנו גרמנית. מגיעים לגבול, באו האמריקאים אומרים, האיטלקים שמעו אותנו גרמנית, אמרו, זה פה כנראה שני גרמנים שרוצים לברוח לאיטליה. אחרי שראיתי להם את המספר, ומה שיותר טוב היה לי עיתון מההדקווטר שסיפרו את הסיפור שלי. הראיתי להם את זה. הגענו לוורונה, שם היה מחנה גדול מאוד של האיטלקים. שהכומרים שם הם היו אחראים על המחנה, שהם שמעו
דו ההבריאו, לא ידעו מה לעשות מאישנם. בקיצר, הם דאגו לנו, הכילו אותנו, ובמחרת נתנו לנו אוטו עם כתובת למילאנו, להיחלוץ. להיחלוץ, ברל ואני נכנסנו להיחלוץ, ושלחו אותנו שנינו להכשרה, שהראיינו לגטו. זה על יד מילאנו, יש איזה אגם יפה, וילה, ושם היה הכשרה, ושם היה בריגדה של בריגדה שלנו, ושם היה נשק, ואנחנו שם היה מחפור של חביות נפט זולה, בשביל האוניות שהם הביאו. ושם נשארתי. השנה היא 1945. 45. אחרי שחרור, 45. בסוף. אני שמה עובד בתור נגר במחנה, עם מניק, שהוא היה בבריגדה, שהוא בתל אביב, חבר מהבריגדה, עובד, אני הייתי שמה, אני הייתי נגר. עשיתי מיטה כפולה של זוג שהתחתנו להיחלוץ. פתאום קוראים לי, הוא אומר, בוא הנה. קיבלתי מברק. תשים לב. קיבלתי מברק. מחבר שלי שכתבתי לו, אני כתבתי, יש לי פה תמונה שלו, קוראים לו סמיס. יש לי את השם. עם אשתו, הם היו בפרנקפורט, הוא עבד בהדקוורט, אבל הוא היה חבר שלי, יהודי. הוא שלח לי מברק. The best news I can give you. I got in touch with your mother and sister. אתה שומע? ככה. ואיפה הם? פריז. מה מתברר? אחותי הייתה בפריז, עבדה גם אצל האמריקאים. אתה שומע? הם הולכים לרקוד. אחותי הכירה את הבעל שלה, שהיה קצין שבוי יוגוסלבי. וזה חבר שלה. היא הייתה, אז היא פוגשת שמה הרבה יהודים. היא אומרת, הנה, אחי, מראה תמונה, הוא היה באושוויץ סקסנהאוזן. אז החבר אומר, אבל הוא לא בסקסנהאוזן, הוא חי, הוא בפרנקפורט, הוא עובד בהדקוורטר. והיא גם עבדה בהדקוורטר. היא לוקחת, מתקשרת להדקוורטר לפרנקפורט, שולחת שם את זה. סמיס הזה, כתבתי לו שאני יוצא לפלסטיין, שאני בהכשרה, ושולח לי מברק שהוא מצא את אמא שלי ואחות לא אבא. מה לעשות? הלכתי למילאנו, ארגנתי 4-5 חבר'ה, אחד פולני, אחד הונגרי, אחד יקה. לאן הולכים? מה זה חשוב? נכנסים לרכבת, בתחבושת שלנו, ונוסעים לאיזה מקום שאמרו לנו, נכנסים למקום, ושואלים איך מגיעים לגבול לצרפת. הם רצו גם לצרפת, הם רצו לפריז, לא קיבלו אותם בהכשרה. אני הייתי בהכשרה. אז אומרים לי, תראה, אתה הולך עכשיו דרך זו וזו וזו, ותלכו 20 קילומטר, תגיעו לסנט-אנטיין, אבל למעלה תראו אחד שרואה את הכבשים, ותשאלו, הוא ייתן לכם את הדרך. בקיצר, הלכנו כל הלילה, ובבוקר הגענו באמת לאיזה כפר. אבל לאן הגענו? הלכנו כל הלילה, והלכנו מסביב ההר, הגענו באוסף מקום בחזרה שהלכנו בבוקר. הלכנו שם לפחות 50 קילומטר, בלילה הזה, או 40 קילומטר. אנחנו שבוע, מכרנו את השעונים שלנו, לקחנו מדריך, הוא באמת הביא אותנו לסנט-אנטיין, נכנסנו לאיזה חקלאי, שם היה שבוי גרמני שעבד בשבילו, זה היה בצרפת, עשו את זה עוד, שקיבלנו אוכל, נתנו מה שהיה לנו בכיס, אכלנו, שאלנו איך מגיעים לסנט-אנטיין, אבל בינינו דיברנו גאוני. השפה המקשר בין הפולני, בין ההונגרי ובין היווני, וביני היה שפה גרמנית, וזה טעות גדולה מאוד. אוקיי.